מדידת החלל שלכם היא שלב חיוני לתכנון החלל. הסרטון הזה יעזור לכם שלב אחרי שלב למדוד את החלל נכון. שלב ראשון, סרטוט. סרטטו את הצורה של החדר על דף נייר. שלב שני, מדידה. 1. מדדו גובה מהרצפה לתקרה. 2. מדדו את רוחב כל הקירות מקצה לקצה. 3. מקמו דלתות, חלונות ועצמים קבועים שיש בחלל ותמדדו אותם. מה גובה החלון מהרצפה לתחילת החלון? מה גובה החלון ומה הגובה מסוף החלון לתקרה? שלב שלישי, אינסטלציה וחשמל. מקמו על הסרטוט את מרכז נקודת האינסטלציה, החשמל ונקודת המאור ותנו מידות. לכל חלל יש צורה שונה, ולכן כל תוכנית תראה שונה. איזון, פרופורציות וקנה מידה נכון מאוד מהותי לתכנון החלל. תוכנית מידות טובה תעזור לתכנון נכון ומדויק.